אם אתם עובדים, דיברתי פה לפני שנה או שנתיים, אם הייתי מאמין שאנחנו היום כבר נגיע לקצב כזה של אנשים, אני לא הייתי מאמין, אבל זה המצב. הציבור פשוט עונה לקריאה שלנו, הקריאה הזאת הולכת ומתעצמת, הציבור שמצטרף הולך ומתעצם, וביחד עם זה נוצר כוח, כי בסוף כוח זה אנשים. הכוח הולך ונוצר, אני לא בטוח שעדיין כולם יפנימו את עוצמת הכוח הזה, אבל יפנימו את זה. בשנתיים שלוש הקרובים, אני הקרובות, אני מוכן להבטיח לכם שיפנימו. וככל שהמצב הזה ימשיך, כך יפנימו את זה יותר ויותר מהר. אנחנו כאמור בתל"ח מכבדים את הבחירה של כל אחד, אנחנו לא אומרים כמובן כי עמותה תתפקדו פה, תתפקדו שם, אנחנו לא במשרק הזה, אנחנו עמותה, אבל אנחנו כן אומרים תהיו מעורבים, ובכלל זה תתפקדו. כל דבר אפשרי שיכול לקדם ליברליזם וקידום חירות בישראל, אתם חייבים להיות חלק מזה. אנחנו לא יכולים להיות ספקן יחסה לספסל, אנחנו חייבים להיות בעל המדרש. זהו, אני רוצה לסיים שחירות זה דבר חשוב, כפי שהתחלתי, ללא חירות, אם אנחנו נכשל, חלילה, וישראל תחזור אחורה, זה ישפיע לרעה על כל תחומי החיים שלנו, גם על הביטחון, דרך אגב, כי בשביל ביטחון צריך משאבים, גם על רמת החיים, גם על הכל. האם אנחנו רוצים להמשיך לסגשג ולסגשג עוד ועוד יותר, בסופו של דבר זה קודם כל האחריות מוטלת על האנשים שמבינים מה מביא לסגשוג, ואנחנו פה מבינים מה מביא לסגשוג, ולכן אנחנו חייבים להיות מעורבים. ואני מסיים בזה שאני תמיד מזכיר את דברי מילטון פרידמן שאמר שזה נחמד להצביע על האנשים הנכונים, כן? תמיד הם אוהבים להצביע על האנשים הנכונים, אבל זה יותר חשוב לייצר את התמריצים הנכונים כדי ש... ישתלם לאנשים הלא נכונים לעשות את הדברים הנכונים. והתפקדות לצורך העניין היא סוג כזה של תמריץ, ויש לנו מליצים נוספים. אני סיימתי את הדברים שלי, אני מקווה שהייתי ברור. אני פה עושה קריאה לפעולה, אני מבקש מכולכם להיות פעילים ומעורבים, בכל אפיק שתרצו, אבל לעשות את זה, לא להיות בעל השחקן. ואני רוצה גם לקדם בברכה את... זוכת בינתיים מדד החירות בכנסת, בכנסת ישראל, למעשה מי אז התחילת הקדנציה הנוכחית, גם המוסד במושב שעכשיו הסתיים, חברת הכנסת שרן השכל, ש... שרן היא גם חברה, אני מרשה לעצמי להגיד את זה, שידידה קרובה שבמרמה אישית אני אוהב ומחבב אותה מאוד, אבל אני רוצה להגיד שאנחנו באמת התברכנו במישהי שבאמת מאמינה בדברים שאנחנו מאמינים בהם ומקדמת אותם הלכה למעשה, ואני רק תקווה שהיא תמשיך להצליח בכנסת הנוכחית ובכנסות הבאות, וככל שזה תלוי בי, אני אדאג לעשות ככל יכולתי כדי שאכן זה יקרה. אבל אני רוצה להגיד לך, שרן, שאמרתי לפני איזה שנה, אני חושב שהיה טוב אם היו עוד כמה אנשים שהיה אפשר לעבוד איתם בכנסת. ואנחנו, תפקידנו לנסות לייצר עוד כמה שרנות ושרנים בכנסת, כדי שבאמת נוכל לעבוד לא עם אנשים בודדים, אלא שיהיה לנו הרבה אנשים שייצגו גם את הציבור הזה, בכלל את הציבור הישראלי כולו, אבל הצד היותר ליברלי והטוב נכון, ואני משוכנע שבכוחות משותפים אנחנו באמת נצליח. שיין. תודה לאמי, תודה לחברת הכנסת קרן. הגיע אלינו. תודה רבה. אמיר, חברי התנועה הליברלית החדשה, כל הפעילים, אני רוצה להודות לכם קודם כל, כי הפעילות וההשתתפות שלכם היא כל כך חשובה. אמיר, כמו שאתה אמרת, החופש שלנו, השמירה על החופש שלנו הוא מאבק יומי. כל יום מישהו אחר מגיע וחושב שהוא יודע מה טוב בשבילנו.
או לקבל החלטות שהן יותר טובות ממה שאנחנו מאמינים בשביל עצמנו שהן טובות. וכל יום אנחנו צריכים להילחם על כך שתהיה זו זכותנו להחליט מה הכי טוב בשבילנו. ואני חייבת להגיד שגם אני בעבודה שלי לא חושבת שכל הידע אצלי ושאני יודעת מה הכי טוב. וחלק מהעבודה שלי היא שיתוף פעולה עם חלק מהארגונים הנהדרים האלו, שאני כל שבוע הם נמצאים אצלי במשרד ופועלים בשיתוף פעולה מלא בשביל אזרחי ישראל. אז תודה רבה לכם. ועכשיו החלק היותר אישי. צהריים טובים. ארבעת עקרונות תנועת החירות, כפי שהוגדרו עם הקמתה בשנת 1948, הם שלמות המולדת, קיבוץ גלויות, צדק סוציאלי וחירות האדם. במסמכי הקמתה של התנועה נכתב, ייעודה של תנועת החירות הוא לשאת את הרעיונות ולהגשימם להלכה ולמעשה כתורת אבי המהפכה העברית זאב ז'בוטינסקי. מנחם בגין, מייסד את תנועת החירות ומנהיג הליכוד, הוא ממשיך דרכו של ז'בוטינסקי, דרך אותה יישם להלכה ולמעשה בכל עשייתו הפוליטית. שני אישים גדולים אלה האמינו בחירות כערך עליון ונתנו לה שני ביטויים. החירות האישית היא חירותו של כל אדם כאינדיבידואל ברוח הליברליזם, והחירות הלאומית היא חירותו של העם היהודי אשר באה לידי ביטוי בהיותנו ריבונים בארצנו, חופשיים משעבוד ומתלות, עומדים להגנת עצמנו עצמאיים ודמוקרטיים. אלה עמודי היסוד שעליהם הקים בגין את הליכוד, המפלגה הלאומית ליברלית. ואם בגין היה ממשיך דרכו של זאב ז'בוטינסקי, אז כעת מוטלת על הדור הצעיר, הדור שלי, להמשיך את הדרך הזו ולפעול להגשמתה. לכן כשאני התחלתי את דרכי הפוליטית, הבטחתי לפעול להגשמת עקרונות אלה. זוהי לתפיסתי הדרך הנכונה לצדק חברתי, להתפתחות אזרחית, לחופש אישי, להורדת יוקר המחיה ולחיזוק הכלכלה. זה קצת אירוני ואפילו פרדוקסלי שדווקא בימים אלה בהם אני סופגת סנקציות בגלל דבקותי בערכים אשר מהווים את הבסיס האידיאולוגי של תנועת הליכוד בה אני חברה, אני זוכה במקום הראשון במדד החירות. שבודק את פעילות חברי הכנסת למען חופש הפרט וליברליזם כלכלי. הפרדוקס הזה מוכיח עד כמה חשובה התמיכה הציבורית וקידום עקרונות החירות. התמיכה הזו היא הדלק שנותן לנו, נבחרי הציבור, את האומץ והנחישות להמשיך ולפעול גם כאשר אנו לעתים משלמים מחיר אישי. מאז שנבחרתי לכנסת פעלתי ליישום תפיסת עולם ליברלית. נקודת המוצא שלי היא שהאושר הכללי מושג באמצעות אושרם של הפרטים המרכיבים את הכלל, אושר באלף. כך למשל, ערכים ליברליים של כלכלה חופשית, שוק חופשי, יוזמה פרטית וזכויות קניין אינם סותרים עקרונות של צדק חברתי, אלא להפך. הם התנאי לקיומו של צדק חברתי אמיתי. הצעות חוק רבות שהגשתי הן ביטוי מעשי לתפיסה הרעיונית הזו. אני אתן כמה דוגמאות. הצעת החוק לביטול מועצת הדבש. שלא תטעו, אני עדיין נאבקת עליה. היא כרגע נמצאת בוועדת כלכלה, והמלחמה היא מול איתן כבל. היא נועדה
לא רק לבטל את מועצת הדבש המיותרת, שרית של כלכלה בולשוויקית, אלא גם לאפשר לדבוראים עצמאיים ומשקים קטנים להיכנס לתחרות בצורה הוגנת. ביטול המועצה ושינוי אופן הפיקוח וההסתרה של ייצור הדבש בישראל לא רק יטיב עם החקלאים, הוא גם יוזיל את מחירי הדבש לצרכן ולתעשייה, ובכך יתרום להורדת יוקר המחיה. וזהו המקום בו עקרונות של שוק חופשי ויוזמה פרטית נפגשים עם רווחת הציבור כולו. גם הצעת החוק לביטול מועצת הצמחים היא ברוח הזו. מועצת הצמחים פועלת כטבעת חנק על גרונם של חקלאים רבים, ובמקביל היא גורם ששומר על רמת מחירים גבוהה מאוד של פירות וירקות לצרכן, כאשר החקלאים עצמם מוכרים במחירי הפסד. ביטול מועצת הצמחים הוא עוד מעשה שבו שוק חופשי והקטנת ההתערבות של הממשלה נפגשים עם רווחת הציבור כולו. לאחרונה נדרשתי להתייחס גם להצעה של השר כחלון להטיל מס על דירה שלישית. האבסורד כאן פשוט זועק לשמיים. החוק הזה יוצר מספר עיוותים ובעיות. למשל, הוא גורם לעלייה במחירי הסחירות, שמי שנפגע מכך הם לא בדיוק השכבות החזקות, ולשלם מחיר כבד בגלל דבקותי בערכים שאני מאמינה בהם. אני מאמינה שבעשותי כך אני הולכת לאורם של זאב ז'בוטינסקי ומנחם בגין, האחד כמסרטט הדרך והשני כמוביל את ההולכים בה. אני מאמינה שאם כולנו נעשה כך, נוכל באמת להיות עם חופשי בארצנו. תודה רבה לחברת התקופה. משפט אחד אחרון. בני חורים, עצמאים לגורלנו, כל אחד כאינדיבידואל, וכולנו יחד כאומה. תודה רבה, וחג חירות שמח. הוא עושה עבודה מאוד חשובה, אני חושב שהמדד גם הולך וצובר תאוצה ומקבל הכרה, ואני מקווה שנכון שהזמן יחלוק, כך המדד הזה יקבל יותר ויותר כוח והשפעה, זה הצלחה, אז נדמה לי שמן הראוי שאתה תחלק עוד את ההצטיינות וכמו מזה. מגן חירות הפרט בשוק החופשי לזוכת הטייטל, חברת הכנסת שרן השכל. פשוט נקרא מה שכתוב פה, אנחנו מעניקים את מגן חירות הפרט והשוק החופשי, הכנסת ה-20, כנס החורף תשע"ז, זה מוענק לחברת הכנסת שרן השכל מהליכוד, על פועלה למען זכויות פרט וכלכלה חופשית, ודירוגה במקום הראשון במדד החירות בכנסת פתוחה, במדד החירות שנעזרנו בכנסת פתוחה כדי לעשות אותה, בין היתר על מאבקה העמית למען אי הפללה של צרכני קנאביס, ביטול כוח הכפייה של המועצות החקלאיות, והקלה ברגולציה הממשלתית על המשק הישראלי, ואתם זה רוב הארץ לכל יושביה.